אדום, ירוק, אדום, ירוק, צבעת הכביש, מבינים מרחוק. אז תן לי אור ירוק ותן לי אור אדום, תן לי להגיע הביתה בשלום. תן לי אור אדום ותן לי אור ירוק, לא עושים שטויות, חוצים לפי החוק. קורקינט זה הכלי השווה באמת, זה על כולם משתלט, אבל בקורקינט קשה לשמור על תיחות, ובדיוק בגלל זה צריך לנהוג יותר בזהירות. עכשיו תשמעו אותי אנשים, יש גלגלים לתחבורה וגלגלים למשחקים, וזה מאוד חשוב לדעת על מה פה מדברים. גלגלים לתחבורה, מכוניות, מסעיות, אוטובוסים ופנועים, נוסעים על הכבישים ואיתם לא משחקים. למשחקים וכיופים יש גלגלים שונים, גלגיליות, סקטבורד וקורקינטים. קורקינט זה הכלי השווה באמת, זה על כולם משתלט, אבל בקורקינט קשה לשמור על תיחות, ובדיוק בגלל זה צריך לנהוג יותר בזהירות. מאוד חשוב לזכור לחבוש קסדות על הראשים, על הידיים והברכיים, לשים מגינים. בקורקינט חשוב לא לגלוש מהר ולא ברידה, כי אלה גלגלים שקשים לעצירה. ומאוד חשוב לזכור לא לרכוב יחפים, לחפות הרגליים, זה עלול להיות מאוד לא נעים. קורקינט זה הכלי השווה באמת, זה על כולם משתלט, אבל בקורקינט קשה לשמור על תיחות, ובגלל זה צריך לנהוג בו יותר בזהירות. זה דבר מקסים, אבל חשוב לדעת איפה לא נוסעים. לא על כביש וגם לא על מדרכה, כי אנשים צריכים ללכת בשקט ובבטחה. כדאי למצוא מגרש משחקים, מקום נחמד ממאות אנשים, פארק או גינה עם שבילים מגניבים. קורקינט והכלי השווה באמת, כולם משתלט, אבל בקורקינט קשה לשמור על תיחות, ובגלל זה צריך לנהוג בו יותר בזהירות. אדום, ירוק, אדום, ירוק, צבעת הכביש, מבינים מרחוק. אז תן לי אור ירוק ותן לי אור אדום, תן לי להגיע הביתה בשלום. תן לי אור אדום ותן לי אור ירוק, לא עושים שטויות, חוצים לפי החוק.